spring maga im normal to far Vancouver. Oh, how long? Maha yaajalan. Maya yaajalan or nach hochen nach Vienna. Man da jetzt das Tisa da Vienna. Tisa schachen hochen be Stecha. Ist er? אנחנו הולכים למכס עכשיו או אחרי המטוס? אחרי הטיסה. יש לך אפשר לקחת את העגלה הזאת? כן, פה הכרטיסים שלכם. תודה. שלום. שלום וברוכים הבאים. כמה מזוודות יש לכם? שלוש. בסדר, אפשר לשים אותם במשקל? כן. תודה. אוי ובוי, המזוודות שלכם יש משקל עודף. זה לא בעיה, כמה זה עולה? זה עולה $50 בבקשה. בסדר. יש לכם דרכונים? כן. תודה. המספר תפיסה שלכם יהיה 1-2-4-8-9 ואתם תהיו בשער א'. תודה. תודה, להתראות. שלום. היי, לסקו! התיק צד שלי מאוד מאוד כבד ואני לא יכול, אם אני לא אהיה עגלה, אני אהיה מאוד מאוד עצוב. איפה אפשר להשיג את העגלה? יש לי עגלה פה. זה טוב, תודה. תראו, מגדל פיקוח. איזה מגניב. וואו, איפה? שלום, אני טייס. אני יכול להטיס את המטוס. אבל שכחתי איך להמריא ולנחות את המטוס. זה בעיה. כן, אני לא רוצה למות. אוקיי. להתראות, אני צריך ללכת לשירותים. ביי. תראה את הזמן, אנחנו צריכים ללכת לטיסה. שלום, שמי גבריאל, ברוכים הבאים לאושטריאר. תיכנס בזהירות, על אושטריאר, לא יכול העשן. לא יכול. בקרוב, מידל פיקוח, תגיד לנו מתי אנחנו עוזבים מהשער. שלום. אני מייקל, הטייל שלהם היום. בבקשה, תשים את המזוודת יד למעלה. יש באווירון הזה, יש ארבעה יציאות. שני פה ושני שם. אם אתם יושבים בכיסא על יד הכנף ולא רוצים לעזרה במצב חירום. בבקשה, דיבר עם הדייל גיבי. תודה על הכל, אבל מתי המטוס ממריא? היעד שלי זה בפלורידה. ב7:30. תודה. שלום! ברוכים הבאים לנמל תעופה בן גוריון. לפני שאתה עולה על המטוס אתה צריך ללכת לדלפק ולעבור בביקורת דרכונים ובדיקת ביטחונית. תודה, איפה אפשר להשיג את העגלה? על יד היציאה. תודה. המזוודה שלי פה, זה יותר כבד? לא, זה לא לא, זה לא משקל עודף. תשים את העגלה שלך שמה ליד היציאה, וגם תיתן לי הדרכון שלך. תודה. המזוודה שלי פה, זה יותר כבד? לא, זה לא משקל עודף. תשים את העגלה שלך ליד היציאה וגם תיתן לי את הדרכון שלך. תודה. שלום לכולם, ברוכים הבאים למטוס הלאה. כולם צריכים לשים את התיקים שלהם למעלה או למטה המושב. זה מקום ללא אישור. תודה לכולם. ברוכים הבאים לטוס 545 למיאמי.
אני הטייס היום במטוס נוחת בשעה וחצי. תודה לכולם ונסיעה טובה. דייל! מתי? מתי המטוס ממריא? עוד 10 דקות. תודה. אבל גם מתי המטוס נוחת, לא שמעתי את ההודעה של הטייס. בשבע וחצי, להתראות. תודה.